להמיר, להראות לנו דרך, איך אנחנו בכלל מוצאים אותם, ואיך אנחנו מוצאים אותם בצורה הטובה, שבאמת לא יהיו סתם אוטופים, אלא יענו באמת על הצרכים של הלקוח. אז אני אציג את אמיר. דוקטור אמיר תומר, יש לו BA ו-MA במדעי המחשב מהטכניון. את ה-PhD שלו הוא עשה באימפריאל קולג' לונדון. בין 1982 ל-2009, אמיר היום מועסק ברפאל כמפתח תוכנה, מנהל תוכנה, מהנדס מערכת, Corporate Director of Software and System Engineering Process. כרגע אמיר מתפקד כראש מחלקת הנדסה במכללת כנרת, ובתור Senior Teaching Fellow for Software and System Engineering at the Technion, IFA, Israel and other academics institute. לאמיר יש בין שאר ההסמכות שלו, PMP, CSEP ו-CSQE. אמיר. הרבה אותיות, תודה רבה. אז קודם כל אני רוצה באמת להודות לחיים שעשה לי את המבוא להרצאה, כיוון שבאמת אני הולך לקחת את זה לצד הפרטי, ודווקא לנושא של המאפיינים הדינמיים. חיים, אתה לא מצלם, אז יפה לך אם אני אעמוד פה. אתה רוצה יותר נוח לי לעשות את זה מפה. אז באמת כל attributes שחיים דיבר עליהם, הם בדרך כלל מה שקוראים non-functional requirements. כלומר, דרישות לא פונקציונליות. כאשר ההבדל העיקרי הוא שדרישות פונקציונליות אומרות מה המערכת צריכה לעשות. צריכה לעשות א', ב', ג', ד', והדרישות הלא פונקציונליות הן בדרך כלל אילוצים על האופן שבו המערכת עושה את הדברים, כלומר איך המערכת צריכה לעשות, ויש איזו שאלה אחת שאנחנו יכולים לשאול את הדרישות הפונקציונליות, זה how well. זאת אומרת, ניקח לדוגמה ה-GPS, כן? הדרישה הפונקציונלית מ-GPS זה תמצא לי, תוביל אותי לאורך מסלול. אבל אנחנו שואלים how well, האם אתה מדייק במסלול, האם אתה מתקדם בקצב הנכון, האם אתה תזמין כל הזמן, האם אתה יודע לתקן, למצוא מסלול מחדש במקרה שסטיתי מהדרך וכן הלאה. וזה מתייחס לדברים שבעיקר שחיים הגדיר אותם בתור המאפיין איכות הדינמיים או מאפיין איכות בזמן ריצה, ביצועים, זמינות, בטיחות וכן הלאה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה באמת מתחילה בשלב הדרישות. בדרך כלל שמקבלים דרישות למערכת, הדרישות הן לרוב פונקציונליות. אומרים לך מה המערכת צריכה לעשות, מה זה, והיא צריכה לעשות זה וזה וזה, ואתה מקבל את רשימת כל הפיצ'רס וכל הדברים. והדרישות הלא פונקציונליות הן בדרך כלל מה שנקרא דרישות unspoken. זה ברור שזה צריך להיות מוגן בפני פריצות, זה ברור שזה צריך לעבוד מהר, אבל לא אומרים לך את זה. ומה שאני ארצה להראות פה זה איך אתה מגיע לדברים האלה דרך הדרישות הפונקציונליות. והבעיה עוד יותר גדולה זה שכפי שחיים הזכיר, שדווקא הדברים האלה משפיעים על הארכיטקטורה. זאת אומרת, מבחינה פונקציונלית זה בסדר, אז לוקחים בלוק אחד שעושה את זה, בלוק אחד שעושה את זה, והם מדברים ביניהם והכל יוצא בסדר. אבל מסתבר שבשביל להשיג את התכונות הנוספות של הביצועים, של הבטיחות, של האמינות, של הזמינות, צריך לעשות שינויים, תוספות, עדכונים בארכיטקטורה. ובסופו של דבר, בגלל שאנחנו עוסקים בתוכנה, זה לא מספיק רק לשים, נגיד, בבית, אם אנחנו רוצים שהתקרה, לחזק שהתקרה לא תיפול, נשים עוד עמוד והוא יהיה שם כל הזמן. בתוכנה, כשאנחנו מכניסים עוד דברים, אנחנו גם צריכים להכניס תוכנה שמנהלת את הדברים האלה. זאת אומרת שאנחנו מוסיפים עוד ועוד פונקציונליות לטיפול בקוליטי. אז עכשיו, אחת הגישות שמקובלות היום בשביל לכתוב דרישות פונקציונליות זה גישה שנקראת use cases. use cases זה פשוט תיאור של השירותים העיקריים שמערכת צריכה לעשות, ויש לנו לשירותים האלה מחוברים הסביבה, כאילו סביב השירותים האלה, זה השחקנים שהם אלה שמבצעים אינטראקציה עם המערכת ורוצים את השירות, ויש לנו, זה השחקנים הראשיים, ויש שחקנים תומכים שהם אלה שמאפשרים למערכת לתת את השירות. אם אני אלך על הדוגמה של ה-GPS, זאת הדוגמה שתלווה אותנו, האפ,
אפליקציה GPS שיש לכם בסמארטפון או שיש לכם באוטו, לא חשוב, גוגל מפס, ווייז, כולם אותו דבר. אז כמובן אני כנהג, אני השחקן הראשי, אני יוזם את הפעולות, אני עושה את הדברים, אבל יש שחקן תומך, שזה השרת של ווייז או השרת של גוגל, שהוא יכול לעזור למערכת לספק מידע על מסלולים, על, על מפגעים, על כל מיני דברים ויש ב-UML, בשפה שמשתמשים בה לטכנית תוכנה, יש דבר שנקרא use case diagram, שהוא מתאר את השירותים העיקריים של מערכת ואת המשתמשים. למשל, כאן זה איזשהו תיאור של מערכת GPS, אז אנחנו רואים שנניח אחד הדברים, אחד ה-use cases המרכזיים זה navigate along route, זאת אומרת, תנווט אותי לאורך מסלול, אני מפעיל את זה, אני אומר לו, אני עושה בהתחלה, נגיד, אני מגדיר בהתחלה נסיעה, אני אומר, אני רוצה להגיע ממקום א' למקום ב', חשב, אומר, אוקיי, יש מסלול, עכשיו אני אומר לו, אוקיי, תתחיל להוביל אותי לאורך המסלול, והוא מוביל אותי לאורך המסלול, ואז יכולים לקרות כל מיני דברים, אני יכול לסטות מהדרך, או יכולים לקרות כל מיני דברים אחרים. אבל עדיין, התיאור הזה הוא עדיין לא התיאור הפונקציונלי, כיוון שהוא מתאר מה הפונקציות של המערכת, או מה השירותים שהמערכת יכולה לעשות. היא יכולה למצוא מיקום באמצעות הלווייני GPS, היא יכולה להביא מפות משרת, היא יכולה להשיג דיווחים נגיד, מוקד התנועה או כל מיני מקומות, אבל אני עוד לא יודע איך זה נעשה. הדרך שבה זה נעשה נכתבת בעזרת, זאת אומרת, יש כמה דרכים לעשות את זה. אחת הדרכים זה מה שנקרא Structured Scenarios, תרחישים מובנים, שבה מתארים בעצם שורה של צעדים שאומרים, אוקיי, מה קורה בתרחיש הזה? כמובן שצריך לתת את כל הדברים המקדימים, מי זה השחקנים, מה הם רוצים להשיג, למשל, אני הנהג רוצה לנסוע לאורך מסלול שהגדרתי, מי עוד מתעניין בה או מפיק תועלת מהדבר הזה, כמובן כל הנוסעים במכונית, במקרה הזה, מה ה-preconditions, מה צריך להיות תנאי מוקדם? למשל, צריך להיות מסלול מוגדר כדי שבמערכת שהגדרתי אותו, כדי שנוכל להגיד טיסה לאורך המסלול. Post-conditions זה, והיה וזה יסתיים בהצלחה, מה התוצאות החיוביות, או בשביל מה זה נועד? כמובן, התוצאה היא, הגעת אל היעד, כן, זאת ה-post-conditions. Trigger זה איך אני מפעיל את הדבר הזה, אני לוחץ על כפתור, אני אומר משהו ברמקול, או במיקרופון או משהו, וכאן יש את שורת הצעדים שמובילים אותי בעצם מההתחלה עד הסוף. עכשיו, את הצעדים האלה אפשר להשיג בדרך אופטימלית, שזה נקרא תרחיש הצלחה ראשי, main success scenario, אני מתאר הכל איך שקורה, למשל, אם אני מתאר תרחיש של משיכת כסף מכספומט, אז אני מתאר איך הכל קורה ככה שהסיסמה בסדר, והיתרה בסדר, והסכום במכשיר בסדר, הכל בסדר, אני מתאר את הכל מסלול חלק, ואז אני מתחיל לחשוב, אוקיי, מה קורה אם טעיתי פעם אחת עם הסיסמה, מה קורה אם אין לו שטרות של 50, אלא רק שטרות של 200, ואז אני מתחיל לשאול את עצמי כל מיני שאלות, ואני מייצר כל מיני הסתעפויות. עכשיו, מנקודת הראות של המערכת, כשאני מסתכל על המערכת, מנקודת הראות של המערכת, בעצם תרחיש, מה זה תרחיש? תרחיש זה הפעלה של פונקציות מערכתיות, שיש כל מיני פונקציות. המערכת יודעת לחשב יתרה, המערכת יודעת לחשב לבדוק סיסמה, המערכת יודעת לספור כסף, המערכת יודעת להדפיס פתקית, וסנריו זה בעצם רצף הפעלות של פונקציות מערכתיות. קודם תבדוק את הסיסמה, אחר כך תבדוק את היתרה, אחר כך תבדוק את הכסף, אחר כך תעשה את זה, וכן הלאה. ולכן אחד התהליכים, אחד הדברים הראשונים שעושים בטכן של, בטכן מערכתי, אבל בעיקר בטכן תוכנה, זה מה שנקרא functional analysis. זאת אומרת, בוא ניקח את התרחישים, נגיד איזה פונקציות מופעלות לתרחישים האלה, ובוא נתחיל לחלק את הפונקציות האלה למרכיבים שלכאורה יהיו מרכיבי המערכת. זה תפקידים של ה-user interface, זה תפקידים של ה-database, זה תפקידים של ה... שרת הזה, זה תפקידים של המודול הזה, וככה אנחנו מגדירים מה שנקרא functional components, רכיבים פונקציונליים, ומקצים להם את הפונקציות הנדרשות. עכשיו, כשאני מדבר רק על התרחישים הפונקציונליים ורק על הפונקציות שלהם, אז בעצם מה שאני מקבל כתוצאה מהתהליך הזה זה מה שנקרא ארכיטקטורה פונקציונלית. כלומר, אוסף של מרכיבים, הקשרים ביניהם, ואיך אפשר באמצעות המרכיבים האלה לבצע פונקציות או תרחישים של המערכת מקצה לקצה. כן? אז למשל, בואו נקרא, זאת הדוגמה, יש לנו
סמארטפון או מכשיר שיש לנו ברכב, מצד אחד הוא מחובר ללווייני GPS, מהם הוא קולט את האוטות, מצד שני הוא מחובר לשרת שמספק לו מפות ודיווחים, ואז כשאני חושב על תהליך שלם של ניווט, אז הניווט הזה, הפונקציות השונות לאורך הניווט, זה תמצא את המקום, ותחשב את המקום הבא, ותחשב את המסלול, ותביא מפה, ותביא עדכון, וכן הלאה. כל הפונקציות האלה מחולקות בין המרכיבים השונים של המערכת. אז בואו ניקח למשל דוגמה של אותו, מה שנקרא, main success scenario, אותו תרחיש הצלחה ראשי של ה-use case, שנקרא Navigate Along Route, זאת אומרת, תרחיש הניווט. ואני אומר, מה הטריגר? הטריגר הוא שהנהג לוחץ על כפתור התחל בניווט, כן? ואז מה קורה? עכשיו אני מתאר את מה שקורה כאינטראקציה בין המערכת ובין השחקן או פעולות שהמערכת עושה, עם או בלי התערבות השחקן. The system enters navigate mode, זאת המערכת נכנסת למוד ניווט. The system retrieves the predefined route, וזה בא מ-use case קודם שהיה defined trip, יש לו את המסלול. The system retrieves a relevant map area, מביאה חלק מפה, שמה אותו על הצד. If the locally stored map data is missing, the system downloads map data from the server. זאת אומרת, קודם כל, המערכת מנסה לראות, המכשיר מנסה לראות האם יש לו כבר את אותו חלק של המפה שהוא צריך, ואם לא, הוא פונה לסרבר ואומר, תביא לי חלק נוסף של מפה. זה כשהתקדמתי לאורך הדרך, כי בתוך המכשיר אי אפשר להחזיק את כל הארץ, אז הוא מחזיק חלקים וכל פעם הולך ומוצא אותה. The system displays the map and route. The system gets the current location from the GPS, פונה לאותו רכיב שקולט את הלוויינים, מחשב את המיקום. If the location is off-route, מה שנקרא, סטיתי מהמסלול, the system recalculates the route, ואז יש לי בשביל זה איזשהו use case אחר של חישוב מסלול מחדש, ואני חוזר חזרה לאנדו, וככה אני עובר על הדבר הזה עד שהיוזר החליט להפסיק את הניווט או שהגענו אליה. עכשיו, אם אני מסתכל על איזושהי ארכיטקטורה פונקציונלית פשוטה של הדבר הזה, אז אנחנו יכולים להבין, אפילו אם אנחנו לא ממש אלופי תוכנה, אנחנו יכולים להבין שיש רכיב אחד שעוסק בתצוגות, זה נקרא GUI, זה אותו רכיב שעוסק, נניח עובד מול מסך המגע, הוא מקבל גם את הפקודות וגם מציג מצגות. יש לנו רכיב בתוך הסמארטפון נניח, שהתפקיד שלו הוא לדבר עם האנטנה שקולטת לווייני ה-GPS ולחשב מיקום, ואז יש לנו את אפליקציית הניווט שהיא מחשב מעלה, כן, היא יודעת מי זה השרת, היא הולכת לשרת, מעלה ממנו מפות, מחשבת את המיקום, ובהתאם לזה מציגה תצוגה על המסך, מקבלת פקודות וככה, זאת ארכיטקטורה פונקציונלית. עכשיו, איפה נכנסת האיכות לכל הסיפור? אז כך, איכות נתפסת מה שחיים דיבר זה על תכונות האיכות. אבל אחת הצורות לדבר על איכות זה לדבר על תרחיש איכות. מה זה תרחיש איכות? בעצם אנחנו אומרים כך, מה קורה אם במערכת קורית תקלה? תקלה עלולה להביא לכשל. מה זאת אומרת? למשל, שרת נפל זה תקלה. אני לא מצליח להמשיך את הדרך, זה כבר כשל של המשימה. כן? נכנס פורץ למערכת, זאת תקלה. מחק את כל הדאטאבייס, זה קשר. לכן המטרה של תרחישי איכות זה לנסות לאתר תקלות ולמנוע מהם להפוך להיות כשלים. אוקיי? Okay? To prevent a fall from becoming a failure. ואז, נגיד ככה, בקלאסיקה, נגיד זה ככה, של ארכיטקטורות תוכנה, מתארים באמת מאפיין תרחיש האיכות כמשהו שיש איזה מקור לתקלה, למשל משתמש, הסטימולוס, הגירוי, כן, של שגורם לעשות משהו, זה המשתמש נכנס נגיד עם סיסמה מזויפת, כן? מה מושפע מזה? המערכת, נתונים וכן הלאה, התגובה יכולה להיות לזהות את זה שזה פורץ, לנטרל אותו, לנטרל את האחרים, לעשות כל מיני דברים, ואחר כך יש לנו את המדדים שמחברים על זה, את מדדי התגובה, שאומרים עד כמה התגובה הייתה מוצלחת, כמה פריצות הצליחה המערכת לחסום, כמה מקרי או כמה זמן המערכת הייתה בדאון עד שהיא עלתה חזרה. אוקיי?
אז אלה הם המדדים. עכשיו, מכיוון שאנחנו כתבנו את הדרישות הפונקציונליות, תיארנו את התרחישים באמצעות use cases, מה שאני עשיתי, לקחתי את המרכיבים האלה של תרחישי איכות, ואמרתי, בעצם אנחנו יכולים להשתמש באלמנטים של use cases בשביל לתאר את אותם דברים, ואז להלביש את זה חזרה לאותו מודל. אז מה שהם קוראים המקור, זה אצלנו השחקנים, והסביבה זה בעצם המצב, environment, זה מה, באיזה סיטואציה זה קורה, אז זה בעצם ה-preconditions. האירוע, הסטימיולוס, זה בעצם הטריגר, וכן הלאה. אז אפשר לעשות אותם מפה, זה לא צריך להיכנס לפרטים, אבל ברגע שעשיתי את הדבר הזה, אני יכול לחזור חזרה לתרחיש שלי, ועכשיו להתחיל להסתכל עליו, מכיוון שהשאלה העיקרית שלנו, במאפייני האיכות, זה how well, כמה טוב המערכת עשתה. אז עכשיו אני בא, האמת היא שככה בהפסקה לפני ההרצאה, חשבתי על זה, אני נתת את ההרצאה הזאת בעוד מקום, אז חשבתי על זה שהשם הנכון היה צריך להיות the functional angel and the quality devil. זאת אומרת, כאן נכנס הדבל, ה-functional angel אומר, תעשה הכל, הכל טוב, success oriented, הכל יפה, העולם יפה. עכשיו בא הדבל ואומר, ואם לא, ומה ככה, ומה יכול להיות ככה, ומתחיל עם השאלות המעצבנות שלו, שהן בעצם מציפות דברים של איכות שאולי הלקוח שלו חשב עליהם. ואז אתה מגלה איתו ביחד, כי זאת בשלב הדרישות. אתה אומר לו, תגיד, ומה יקרה עם זה? הוא אומר, אתה יודע מה? נתת לי רעיון, באמת לא חשבתי על זה. אז בוא תגיד לי, מה היית רוצה שיקרה? אז אני אגיד לך, תשמע, כנס פורץ למערכת לא מעניין אותי. או שאני אגיד לך, תשמע, כנס פורץ למערכת זה הרסני, תטפל בזה. ואז אתה פתאום, יש לך עוד דרישה, שנולדה מחקירה של הדרישות הקיימות. אז למשל, the system enters navigate mode. שאנחנו שואלים, רגע, איך המשתמש יודע שהמערכת נכנסה לנביגייט מוד? אולי הוא לא מסתכל. הדבר הזה שייך למאפיין איכות שנקרא שימושיות. שימושיות זה דברים, זה תכונות שאנחנו מקנים למערכת כדי שיהיה נוח להשתמש. למשל, כשאתם מפעילים איזה פרוסס במערכת שלכם, במעבד תמלילים או במחשב או זה, ופתאום זה לוקח לו זמן. מה עושים כדי לתת לכם להבין שהמחשב חושב עכשיו ולוקח לו זמן? מציגים לכם שעון על המסך. או מציגים לכם בר של דאונלואוד שמראה לכם כמה הוא טען עד עכשיו. כל הדברים שמאפשרים למשל לעשות undo, לעשות pause, לעשות restart, כל הדברים האלה הם לא פונקציונליים, אלא הם מאפשרים להפעיל את הפונקציות בצורה יותר נוחה, כולל להתחרט על מה שעשיתי, לחזור אחורה למה שעשיתי לכם. אז למשל, האם הנהג מודע לזה שהמערכת עכשיו עברה מצב? או שאלה אחרת, If the locally stored map data is missing, the system downloads map data from the server. Does the server respond within TBD seconds? כמה מחכים? האם מחכים לנצח עד שהוא יענה? האם המערכת צריכה לעשות משהו בינתיים? ולמשל, the system gets the current location from the GPS. האם המיקום מדויק? האם, או עד כדי כמה הוא צריך להיות מדויק? ואם ה-GPS לא זמין, אז מה... אתם יודעים שלמשל בתוכנות ניווט שלכם, אם ה-GPS, נגיד כרגע אין קליטת GPS, אז הוא מנסה לחשב מיקום משוער בהתאם לאנטנות הסלולריות למשל. אז יש לזה. אלה דברים שצריך עכשיו להקליט למערכת. ולכן כשאנחנו שואלים את השאלות האלה, אז אנחנו אומרים, רגע, אם ככה, אז יש לנו איזושהי הסתעפות. זאת אומרת, בצד 4, If the locally stored map data is missing, the system downloads map data from the server. עכשיו אנחנו אומרים, עכשיו לאור השאלה הזאת, אני רוצה להכניס אלטרנטיב in step 4. The server did not respond within TBD seconds. מה עושים אז? The system suggests an alternative server. זאת אומרת, כאן אני אומר רגע, פעם להשתמש בתכונת הרידנדנסי, אני אגיד שאין מה לעשות מכיוון שרת יכול ליפול, ואם זה קריטי, אני צריך להוסיף עוד שרת. אבל אם אני מוסיף עוד שרת, זה לא מספיק שאני שם שני שרתים. אני צריך גם מישהו שיציע את ההצעה הזאת, זאת אומרת מישהו שיבדוק את המצב ויחליט איזה שרת מתפקד ומתי להכניס את השרת השני לפעולה והאם שני השרתים צריכים להסתנכרן אחד עם השני כל הזמן או שברגע שאחד נופל מהר מאוד מעדכנים את השני ומכניסים אותו לפעולה. זאת אומרת נכנסתי פה הרבה פונקציונליות חדשה וזה כמובן רץ בחזרה לארכיטקטורה, ואני אומר עכשיו, המצב הקודם היה
שהיה לי פה שרת אחד, והיה לי פה מה שנקרא static binding, זאת אומרת, הוא תמיד ידע, אפליקציה תמיד ידע, זה השרת שלי. אני הולכת אליו ואני שואלת אותו והוא יענה לי. עכשיו פתאום מסתבר שאין לה מערכת static binding, אין לה קשר עם שרת, אלא יש לה קשר עם מתווך שרתים, עם אחד שהוא המדיאטור, איזה ישות ששואלים אותה, אומרים לה, אני צריך שירות מסוים, תמצאי לי שרת. ואז המערכת הזאת סורקת את כל השרתים, וכאן יש כמה שרתים כאלה, סורקת את כל השרתים הזמינים, אלה שהכי קרובים, אלה שהכי אמינים, אלה שהכי מתאימים, אלה שהכי פנויים, ויוצרת את הקשר, זאת אומרת, מודיעה לאפליקציה, עכשיו אני מעמידה לרשותך את שרת מספר 7, עכשיו תדבר איתו. זה שינויים בארכיטקטורה, אבל זה גם הוספה של פונקציונליות. וככה אנחנו משחקים כל הזמן את המשחק של פונקציונליות, חוקרים את הפונקציונליות, מנסים לגלות מה יכול לקרות, ותוך כדי זה עושים תיקונים בארכיטקטורה, ומוסיפים עוד ועוד פונקציונליות. וככה המשחק הזה הולך ונמשך עד הרגע שיש כאילו איזושהי הרגשה שהגענו למקום הנכון. אז לסיכום, אפשר להוציא את תרחישי האיכות. תרחישי האיכות זה לא משהו נפרד, זה משהו שאפשר למצות אותו מתוך התרחישים הפונקציונליים של המערכת, על ידי זה שאני לוקח וחוקר את הדרישות, שואל עליהם את שאלות ה-how well, כמה טוב זה יכול, או מה עלול להשתבש, או כל מיני דברים מהסוג הזה. ומוסיפים, אני יכול להוסיף אותם, או כהסתעפויות בתוך התרחישים הקיימים, או שהם, והם יכולים גם לכפות שינויים על הארכיטקטורה, ועושים את התהליך הזה בצורה איטרטיבית לאורך כל זה. פה יש כאן רשימה של כמה מקורות שהשתמשתי בהן. טוב, עד כאן. כן. הצעה מאוד מעניינת. תודה. השאלה שלי, אני רואה שגם אתה מציג אותה בכנס של אנשי איכות. אני דווקא נראה שההרצאה הזאת היא מאוד מתאימה למהנדסי מערכת כחלק בעצם מהתהליך. מוזמנת לכנס הראשון לארכיטקטורות תוכנה בישראל, שיערך בראשון לדצמבר, אם תרצי תרוי שמה את ההרצאה עוד פעם. לא, אבל ברצינות אני כאילו שואלת, כמי שמתעסקת באיכות, כן. ובאמת גם בתחום של הנדסת מערכת, ואיפה אתה רואה באמת את הפרטנרשיפ בעצם של באמת של אנשי איכות אל מול אנשי המערכת כאן? אוקיי, תראי, אני מלמד גם אנשי מערכת, מהנדסי מערכת, שאין להם מושג בתוכנה. וגם הם, ואני מדבר על אנשי האיכות גם כן, צריכים להבין מה הבעייתיות בתוכנה ומה מצפים מאנשי התוכנה ואיפה הדברים האלה משפיעים. אנחנו פה בסופו של דבר מדברים על fitness for use. זאת אומרת, בסופו של דבר, האם המערכת תסביע את רצון הלקוח, תמלא את ייעודה הנדרש. זה, כמו שאמר חברנו קודם, זה צריך לעשות בשלב הדרישות, צריך לעשות את זה על ידי סקרי תיכון, על ידי חקר מצורה הזאת וצורה אחרת. מה שצריך, מה שאנשי האיכות יכולים לתרום פה, זה לוודא שבאמת נעשו תהליכים שהמטרה שלהם לגלות מה האיכויות התפעול הנדרשות מהמערכת. וכל הנושא, כל ה-ELITs, הרי בסופו של דבר זה נופל איכשהו על... אנשי האיכות לא רק עושים מבדקים, אלא הם גם אחראים על ה-ELITs, על אמינות וזמינות ובטיחות וכל הדברים האלה. זה קשור לזה. פה יש איזשהו דרך קונסטרוקטיבית או פרגמטית, איך באמת להביא את המהנדסים לחשוב לכיוונים האלה, כדי לגלות את אותם דברים שאולי הלקוח לא חשב. אני יכולה להבין את זה, רק יודעת שפשוט אנשי איכות הם בכלל לא שם. כאילו, הפונקציות של האיכות היום בתחום הנדסת מערכת היא לא במקומות האלה לצערי. אז כך, א', אני חייב להגיד לך שזה תלוי איפה. זאת אומרת, אני בא ממקום, ברפאל, בעברי, ששם אנשי האיכות מבינים את הדברים האלה, גם, הם היו מהנדסים, בבקשה? ה-Software Quality Assurance? ה-SQA בוודאי, אני מדבר על System Quality Assurance. אוקיי. ה-Software, ללא שום ספק, מבינים את הדברים האלה ובהחלט נמצאים שם והם יושבים ב-Design Reviews והם, יש להם מה להעיר על זה והם אלה שקוראים לי להעביר סדנאות על Use Cases ועל דברים כאלה, זה בהחלט ה-SQA.
אחראי על זה, אבל גם בסיסטם, הרבה מאוד אחראים על הדבר הזה. והדבר השני שאני יכול להגיד זה שאת הפונקציונליות של איש האיכות קובע איש האיכות. זאת אומרת, איפה שהוא יודע ואיפה שהוא בוחר להיכנס, שם הוא יבחר להיכנס. אבל יש לו מקום, גם הדברים האלה, נכון שי? שי הוא מתחום האיכות ומתחום התוכנה. כן, אחד, כן. אמיר, אני חושב שאחד השקפים הראשונים דיברת על פונקציונליות, כן. אחרי זה how well. כן. ההערה של החבר פה על הנושא של דרישות, בוודאי בדרישות צריך להסתכל גם how well, כי אחרי זה לא דרישות well. אני משלמות. מדבר עדיין, כל זה נעשה בשלב הדרישות. לא, זה לא דרישה שהיא באה אחר כך, היא built in. זאת אומרת, אם אתה דיברת על דוגמה של GPS, אי אפשר רק לדבר על GPS, לא לדבר על הדיוק, צריך לדבר על זמנים. בדיוק על זה, כאילו אי אפשר... אבל זה לא תמיד בא באופן טבעי מהלקוחות שלך. הרבה פעמים אתה צריך לשאול. זה הרבה unspoken בקורה. unspoken מהלקוח, אבל תפקידי בארגון, כפי שמתכנן את המערכת, עם הדסת מערכת. לבוא ולהגיד לו. לבוא ולהסיף את ההתפחים האלה, להסיף. לא, גם ללכת אליו. תראה, אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת. אתה יודע, unspoken requirements, יש להם את האפקט, זה מה שגם מודל קנון, יש להם את האפקט שזה לא לינארי. זאת אומרת, אם הלקוח לא אמר, אבל אתה לא עשית, אז שביעות הרצון שלו על הפנים. ואני תמיד נותן את הדוגמה, מי איש הלך לבנות בית? מי אמר לארכיטקט שלו, תשמע, יש לי דרישה, אני רוצה שלכל חדר תהיה דלת. עכשיו, אנחנו לא אומרים את זה. זה unspoken, זה ברור מאליו. עכשיו, תאר לך שהוא בא לך עם תוכנית, ואתה רואה פתאום חדר שאין לו דלת. אז אתה אומר לו, תשמע, אתה לא ארכיטקט, אתה ליצן, לך מפה. זאת אומרת, אתה בבת אחת שבר את כל העסק. אתה, לא תמיד הלקוחות שלך יודעים להגיד לך. הם לא תמיד מבינים את בעיות האמינות והזמינות והזמינות. זה תפקידך כמהנדס מערכת. אתה בא עם הידע ההנדסי שלך, ואתה מציף ללקוח, אתה שואל אותו שאלות, ואתה אומר לו, אל תגיד לי. עכשיו, את השאלות קל לשאול דרך הפונקציונליות. כי אם אתה אומר לו, תגיד לי כמה אתה רוצה שהמערכת תהיה בטוחה. אז לא יודע, תגיד לו, מה אתה רוצה שהמערכת תעשה אם היא פתאום גילתה שמשתמש מנסה 10 פעמים להיכנס ולא מצליח? זה כבר משהו אחר, ואז אתה יכול לכוון אותו. כן. גם בהקשר למה שדיברתי קודם, יש דרך יותר לשפר את האיכות בזה שמשתפים את אנשי הבדיקות בשלב ה-requirements review, מה שנקרא. למה? כי הם אלה שמסתכלים בעיניים... הם הדבלס. כן, הם אלה שמסתכלים בעיניים, למשל, האם הדרישה היא טסטבל. וזה אני אומר תמיד תופעת ה-missing else. תמיד אומרים, if תנאי זה בזה, זה, ובזה נגמר. ואז בא איש הבדיקות, רגע, איפה ה-else? מה קורה אם זה לא ככה? ואז זה עוזר למצוא ולשלים את הדברים האלה. אני מסכים איתך שאת אנשי הבדיקות צריך לערב מהיום הראשון. לא, אבל הראשון אנחנו בערך באמצע בשליש התהליך שזה מגובש. לא, אני אומר הרבה קודם. מהשלבים המוקדמים שמנסחים את הדרישות. כי בדיוק, כי גם הנושא הזה הוא unspoken. הוא דברים לא נאמרים ויש להם הרבה מה להגיד על הנושא. לא שלמים, זה המחלה. תמיד מסתכלים על ה-MMS, על ה-Main. זאת אומרת, אם ככה תעשה ככה, אם ככה תעשה ככה. אוקיי, מה קורה אם לא? זה בדיוק העניין, ואני מסכים איתך ב-100%. כן. מה שאתה אומר, מזכיר לי את הטכניקה שלי כתב NEA או TCM, שמוכרים גם חיבוד של חומרה. אנשי תוכנה לא יודעים מה זה. לא יודעים מה זה. אז לכן, זה יכול להיות שמאחורי זה יש דברים שזה unspoken לאנשי התוכנה. הם לא, אנשי תוכנה כן יודעים לכתוב use cases, והם כן מבינים ב-quality attributes האלה, ולכן בדרך הזאת אפשר... להביא אותם לעשות את הדברים שאתה מכיר אותם במקומות אחרים כדברים שהם מוכרחים לעשות. היום משתמשים ב-use cases גם ב-system spec, במקומות. אני מדבר על מערכות, כי היום רוב הסיסטם זה מה שנקרא software intensive system, זאת אומרת מערכות עתירות תוכנה. כשאתה מדבר על מערכות דינמיות, מערכות שיש להן התנהגות, לא רק סטטיות, כן? אז אין ברירה אלא לעשות את זה. Use cases כבר משלב המערכת, וזה מה שאני מנסה ללמד בהנדסי מערכת, שהם באים לא ברקע של תוכנה, בתואר שני, בטכניון, אני מנסה ללמד אותם באמת לחשוב לכיוון הזה, כי בסופו של דבר הולך להיכנס של תוכנה לצער המערכת. אוקיי? האמת היא שלא חיברתם את זה בשום צורה, היום יש תקן של סטנדרטים, יש... DO, אני לא יודעת עד כמה אתם מכירים את זה, את הסטנדרטים בינלאומיים לפיתוח תוכנה, במיוחד בתעופה ותעשיות ביטחוניות, שדי מסדירות את כל הנושא הזה ומוודאות שאכן כל מצבי הקשר יילקחו בחשבון וכל התהליכים יהיו כאלה איטרטיביים שלא,
שתגדיר את הדברים בשלבים ראשונים, את ה-verifications בשלבים הנכונים. כל הדברים האלה הם הרבה הרבה יותר רחבים ממה שאנחנו מדברים כאן. שזה, ואנשים ישבו וכתבו דרכים כדי לוודא את הכל ולעשות את זה בצורה מסודרת וטובה, ופה נכנסים גם אנשי איכות. יש בהחלט מקום לחבר את זה לתקנים, כן, לדיור, כן, למאה ה-78. זה יקר מאוד, ולא כל תוכנה יכולה להיכתב. לא, לא, אבל אני מסכים איתך, אני מקבל את ההערה, וזו בהחלט הערה שאני אחשוב עליה, זה איך לחבר את זה להמלצות או לדברים שדיור 178 מציע לעשות. בהחלט יש מקום לחבר את זה. מה לעשות? זה יכול לשלש את המחיר של התוכנה. זהו, והבעיה השנייה, שאתה... אתה יכול לאמץ מה שאתה רוצה. המערכות, המערכות הן לא מערכות צבאיות, אבל הקריטיות, גם במערכות מסחריות, וגם סתם במערכות שימושיות, כן? קחי GPS, זה לא צריך להיות דיו 178 וזה, אבל אנחנו לא רוצים, לא רוצים. אגב, יש לי עוד חצי דקה לספר אנקדוטה. סטודנטיות בטכניון, עשו תרגיל נורא יפה. הם, מה? כן, כן. הם בלבלו את ווייז, כן. הם לקחו איזה רחוב שמוביל לטכניון שהיה ריק לגמרי, הם יצרו משתמשים פיקטיביים, הם יצרו דיווחים פיקטיביים ונסיעות פיקטיביות וזה, וווייז הוביל את כל האנשים, הרחוב היה ריק, וווייז שלח את כל האנשים למקום אחר, כי הם הצליחו כאילו לסתום את ה... מה? מה מפתיע? הם עובדו למערכת. זה כמו חאקר, לא? לא מפתיע, לא, אז זה בדיוק העניין. יצרו פיזית או שיצרו דרך המחשב? שאלה היא, למה בווייז לא ידעו להתגונן בפני דבר כזה? למה המערכת נענתה לזה? אגב, הבוקר מישהו עשה את הדבר בדרך לפה. כן. לא יודע, כי אותי לקחה סיבוב מסביב בערים האחרות, כאילו עד שהגעתי את כל... לא יודע, נסעתי ברכבת, זה... בערים האחרות. לקחתי לבת ים, לא יודע, עשה סיבוב. זה קורה, פעם הוא עשה לי את זה, ואחר כך אמר לי, קיבלת 100 נקודות, מצאת דרך חדשה. אני מצאתי, אתה לקחת אותי. טוב, תודה רבה. תודה רבה לאמיר.